פה נדרשים לחכות 40 יום, אבל אולי נחמה פורטה מוצאים בזה, ש40 יום יש להם סוף. ומשה רבנו נקב בשעה לפי המסורת של חז"ל. השעה השישית של היום, 12. ולא הגיע. כמה זמן אפשר לחכות? שעה, שעתיים, שלוש. בסדק של הסבלנות ושל התלות הרוחנית במשה רבנו. והקושי להתקיים בלי התלות הזו. בסדק הזה נכנס גורם שהוא מחכה לפתח של הסדקים. הוא רב גוונים, כל פעם הוא מופיע אחרת, בכל אדם הוא יכול להיטפל אליו, והוא נקרא שטן. המנצל רגעי חולשה. מה תחום הפעולה שלו? דמיון. שזה מאוד קרוב למציאות, אבל זה לא המציאות. והשילוב במה שקרוב למציאות, ואין לי כוח או אין לי רצון להתמודד ולהגיד זה לא מציאות, שם נכנס השטן. מה הוא עושה? הוא הולך לערוץ 1, לערוץ 2, לערוץ 3, לערוץ 4, לא בקיא בכל המספרים, בכל המקורות, הראשון והשני והשלישי, בישראל אתמול ומחר, לא בקיא בכל השמות. כמעט כולם, יש להם עיסוק בדמיון. הוא אומר להם, תשמעו, אתם רוצים שנארגן עבודה זרה? אפשר בתוך 5 דקות. מה עושים? מארגנים תמונה, אפשר גם היום לארגן תמונות שהן כמו במציאות, דמיון. מסרטט השטן באוויר יחד עם כל הכלים האלה, באוויר רואים אנשים, מיטה בטט, תלויה באוויר. ועליה משה רבנו מת. זהו, ראיתי בעיתון, ראיתי בטלוויזיה, ראיתי באינטרנט. וכתוצאה מכך, בן אדם הסתכלו על השעון, ראו שהוא לא מגיע. עכשיו הם גם מבינים את הסיבה, בגלל שהוא מת. אז מה נעשה עכשיו בלי משה רבנו? זה רשמים אלוקיים מתגלים בעולם דרך משה רבנו. ועכשיו אנחנו לא יכולים בלעדיו. אז אנחנו עושים עגל. משהו מוחשי שהוא יכול לספק את סימוננו הרוחני. זה חטא.